המקום, מקום חוכמה, נחל נחל נובע, שמחה ואמונה. אנחנו רוצים לשאול איזה שאלה, להקשות קושייה, אבל כדי שנבין את הקושייה, נעשה הקדמה קצרה. החגים, הזמנים, המועדים של עם ישראל, יש ביניהם קשר, יש קשר עמוק ופנימי, שבספרים של הצדיקים זה מובא. ההסבר מה הקשר לדוגמה דוגמה על הדבר בעזרת השם עוד חודש וחצי אז יש לנו את חג את ראש השנה לאחר מכן יום הכיפורי בסוכות והצדיקים כותבים שלמעשה השלושה החגים האלה ראש השנה יום כיפור וחג סוכות זה מבחינה רוחנית זה בנייה ראש השנה זה שלב א', יום הכיפורים זה שלב ב', והפסוקות זה, זה שלב ג', שכל ש... כל... שלב, כל חג בונה בעצם איזושהי בחינה, תודה רבה, איזה בחינה ומציאות רוחנית ב... בעבודה הרוחנית של עם ישראל, בכלליות, בפרטיות. בין דוגמה נוספת, יש לנו פסח, ספירת העומר בשבועות אנחנו קצת דיברנו על זה בעבר, זה, זה שלושה זמנים, שלושה מצבים שמאוד קשורים ותלויים זה בזה. העניין של פסח, ספירת העומר ושבועות. בין הזמנים, בין הזמנים של עם ישראל יש קשר, יש קשר ודבר מוליד דבר ודבר גורם לדבר. פה מתעוררת, פה מתעוררת שאלה גדולה. אנחנו יודעים, היום הקשה ביותר לעם ישראל בשנה זה היום יום שבת האחרון שהיה, דחינו את זה ליום ראשון, חכמים דחו את זה ליום ראשון זה תשעה באב, החז"ל אומרים כמה דברים קשים, כל ההיסטוריה הקשה של עם ישראל קשורה לתשעה באב, זה התחיל במדבר מחטא המרגלים אבל זה גרם ששני בתי המקדש נחרבו בתשעה באב ונשים לב בין חורבן בית המקדש הראשון לשני היו 490 שנה זה, זה קשה להגיד שזה היה מקרה, אנחנו רואים בחוש איך ההשגחה, איך ההשגחה מסובבת שביום הזה יהיו דברים קשים. בערך שישים שנה אחרי חורבן בית המקדש השני היה חורבן העיר ביתר. ביתר היו גרים בה מיליונים של יהודים וכתוב הגמרא אומרת נערות של דם נשפכו מביתר, זה, ביתר זה היה ממוקם בערך איפה שהיום ביתר ממוקמת על הערים ליד ירושלים זה דרומית לירושלים. הגמרא אומרת שנהרות של דם ירדו מביתר לכיוון השפלה, לכיוון בית שמש והאזור הזה. אז מתי היה חורבן ביתר? בתשעה באב. אחד המאורעות הקשים ביותר שהיה לעם ישראל במאות שנים האחרונות גירוש ספרד. מי שקצת מכיר את ההיסטוריה זה היה דבר מאוד לא פשוט. הקהילה היהודית הייתה בספרד מאוד מאוד משגשגת מאוד מצליחה הן מבחינה רוחנית והן מבחינה כלכלית יהודי ספרד היו מאוד עשירים היו שם ישיבות ותלמידי חכמים מיליונים של יהודים מיליונים של יהודים פתאום המלך של ספרד כמובן לב מלכים ורוזנים ביד השם קיבל שיגעון מי שלא מתנצר שיעזוב את ספרד צריך לה, לה, להבין שזה היה דבר מאוד מאוד לא פשוט. זה, היו צריכים ממש להעמיס על סוסים, על חמורים, על עגלות, את כל הרכוש, את כל הציוד, פשוט אנשים גורשו מהבתים. מתי זה היה גירוש ספרד? תשעה באב. היום הזה מלווה אותנו, מלווה אותנו במשך כל הדורות שלנו. אמנם חז"ל לא אומרים את הלשון הזאת, אבל אנחנו יכולים להגיד את הלשון הזאת. לא היו ימים קשים לישראל כתשעה באב. זה לא כתוב בגמרא, הלשון הזאתי, אבל, אבל זה נכון להגיד את זה, שתשעה באב זה יום מאוד מאוד קשה. יש לזה סיבות, למה זה נקבע דווקא היום הזה. אבל על כל פנים, תשעה באב זה יום מאוד קשה לעם ישראל. והנה, עוברים שישה ימים, מתשעה באב, אנחנו סופרים שישה ימים בסך הכל. י', י"א, י"ב, י"ג, י"ד, ט"ו. הגענו לט"ו באב, ט"ו באב. מה אומרת הגמרא במסכת תענית? לא היו ימים טובים לישראל כתוב באב. תודה רבה. השמחה הכי גדולה זה אחד הימים הטובים ביותר לעם ישראל בעזרת השם מתי זה יצא השבוע? יום חמישי. שישי. שישי. יש מחלוקת הפוסקים. נכון. יום ראשון היה י' באב. נכון? י' באב, אז יום שני י' א', אז אתם צודקים, זה יום שישי. יום שישי השבוע זה ט"ו באב. ועל זה הגמרא אומרת לו, היו ימים טובים לעם ישראל כט"ו באב. קודם כל, יש פה שאלה מאוד מאוד קשה, מה שהגמרא מספרת על ט"ו באב. הגמרא אומרת ככה, זה הגמרא בסוף מסכת תענית, אומרת לו, היו ימים טובים לישראל כט"ו באב ביום הכיפורים. ו, ובהם היו בנות ישראל יוצאות לחול בכרמים. לחול בכרמים הכוונה... לרקוד, אלה, אלה, למחול, בלשון במעגל ו, ובחורי ישראל הולכים לשדות ובוחרים להם כלה והבנות היו אומרות בחור שא עיניך וראה והגמרא מפרטת היפות אומרות כך, המיוחסות אומרות כך, העשירות אומרות כך, הפשוטות אומרות כך וזה המנהג הזה שהיו נוהגים לצאת לחול בכרמים בט"ו באב וביום הכיפורים זה היה מנהג, היה מנהג קדום ומקובל בעם ישראל ועל דעת חכמי ישראל. הדבר הזה לא היה כנגד דעת חכמי ישראל. זה, זה לא, אני לא יודע אם היום ישאלו את אחד הפוסקים הגדולים של הדור שלנו לגבי המסיבות טבע אם יש על זה אישור. אני לא, לא יודע מה הם יגידו. אבל אז מישהו אמר לי, סיפר לי על מסיבות טבע, ככה בהתפעלות, אמרתי לו תראה זה כבר, בעם ישראל זה כבר זה. זה היה בשנים קדמוניות כבר היה איזה, הנה כתוב בגמרא, בנות ישראל יוצאות לחול בכרמים. אבל באמת, אמרנו את זה כמובן קצת בבדיחותא, אבל, אבל באמת יש פה שאלה מאוד גדולה. איך יכול להיות שחכמים התירו כזה דבר? מי שמע, מי שמע שאפשר לעשות שידוכים בכזה דבר? ת, תארו לכם היום שאיזה שטחן או איזה מישהו יציע לעשות ככה שידוכים, שהבנות ילכו לרקוד בכרמים ונשלח לשם את הבחורים לבחור כלה, היום אתם יודעים מה יס, יעשו לו? יסקלו אותו באבנים היום, זה במקרה הטוב, זה רק יזרקו עליו אבנים. מי שמע כזה דבר? איפה היצר הרע, שחוששים מהיצר הרע? ככה בוחרים כלה? ואתם יודעים איך היו חוזרים? היו חוזרים בזה, היו לוקחים, כל בחור היה לוקח איתו שני עדים לקידושין, מקדש אותה, רואה אותה, מקדש אותה. מי שמע כזה דבר? מי, מי ראה כזה, כזה מעשה של קידושין, שידוכים? בדרך אגב, אחד, אחד הצדיקים שהכיר את אשתו בריקודים האלה זה היה שאול המלך, שאול המלך התחתן באופן הזה. אבל לכאורה יש פה שאלה מאוד מאוד גדולה, שאלה מאוד גדולה. ב... הייתי לפני כמה שנים עם הרב, עם הרב ברלנדשטייט, הייתי איתו במרוקו, אז זכינו לסעוד ביחד סעודת שבת. אז שאלתי אותו את השאלה הזאת, שאלתי אותו עוד שאלה, על זה שאלתי אותו עוד שאלה. אז כדרכו בקודש, שאלה אחת הוא ענה לי, שאלה אחת הוא לא ענה לי. אז ההצעה, וביום הכיפורים, ביום הכיפורים, מי שמע שביום הכיפורים הולכים לרקוד בכרמים? מה, איפה תפילת שחרית, מוסף, חטאנו, אבינו, פשענו, תפילת נעילה? שימו לב, לא במוצאי יום כיפור היו הולכים לרקוד. אלא הגמרא אומרת ביום כיפור עצמו היו הולכים לרקוד בכרמים, הבנות והבחורים היו הולכים לבחור, לבחור את הכלה שלהם. אז זה שתי שאלות. שאלה אחת זה איך בכלל התירו כזה דבר? אנחנו שמענו על שידוכים כאלה? אם היה, אם היה אפשר לעשות כאלה שידוכים היום היה הרבה יותר קל עד הדבר. אז זה, זה, זה דבר שצריך לה, להבין. דבר נוסף זה יום כיפורים זה יום שהולכים לרקוד? מילא תגיד למחרת יום כיפור, מוצאי יום כיפור מבינים, אבל ביום כיפור עצמו, מה, איפה כל התפילות, חטאנו, אבינו, פשענו. אז הרב ענה לי על השאלה השנייה, על השאלה הראשונה הוא לא ענה לי, אבל מצאנו תשובה, אבל הוא ענה לי על השאלה השנייה. הוא אמר דבר מאוד יפה, הוא אמר שהיה בית מקדש, בבית המקדש היו, היה תולים חוט אדום ביום הכיפורים, לפני כניסת יום הכיפורים היו תולים חוט אדום. ובשעה שהכהן הגדול היה עושה את כל עבודת יום הכיפורים, עם ישראל היה מסתכל על הכהן ועל החוט. למה על החוט? היה סימן בחוט. ברגע שהקדוש ברוך הוא מחל את כל עוונות ישראל, החוט היה מתהפך להיות לבן. זה היה נס. ככה זה הגמרא במסכת יומא כותבת על הדבר הזה. אז הרב אמר לי חידוש, אחר כך ראיתי, בדקתי בדקתי את זה, באמת ראיתי את זה כתוב בירושלמי, בגמרא בירושלמית, שלפני זה, בזמן בית המקדש הראשון, ו... בזמן משכן שהיה משכן בשילה, שזה היה עוד לפני הבית הראשון, ובזמן שמעון הצדיק, החוט האדום לא היה בבית המקדש. אתם יודעים איפה היה החוט האדום? בכל בית ובית היה חוט אדום, וכל משפחה הייתה רואה מתי הם אכלו לה כל העוונות שלה. כל בן אדם היה רואה. זה. אמר, הרב אמר לי דבר נפלא. אומר, ועד הבוקר לא היה נשאר חוט אדום אחד בעם ישראל. היו קמים בבוקר ביום כיפורים, כולם ישר דבר ראשון היו קמים בעלות השחר בשביל מה ללכת להסתכל מה היה עם החוט אדום או לבן היו רואים שזה לבן טוב עכשיו החוט לבן לטענות צריך כי זה מצווה זה חיוב יש לנו חיוב לטענות אבל עכשיו אם החוט הוא לבן על מה נגיד חטאתי אביתי מכלו לך מה עכשיו אתה הולך להגיד חטאתי אביתי היו יוצאות לבנות לרקוד בכרמים זה מה שהרב ענה לי אז וזה ראיתי אחר כך שזה באמת כתוב בירושלמי אבל עדיין נשארה שאלה עדיין נשארה שאלה כל זה טוב ויפה, אבל מה שלא מובן פה, הדבר שלא, הדבר שלא מובן פה זה איך איך חכמים התירו לעשות שידוכים בדרך כזאת. בנות יוצאות לרקוד בכרמים, אומרים לבחורים לך תבחר, לך תבחר בכלה. אה, איפה היצר הרע? מאיפה הוא יודע? ככה אדם יכול לדעת זה, אם זה הבת זוג שלו, האמיתית, הזיווג האמיתי שלו. אבל הייתי תשובה נפלאה מאוד על הדבר הזה. שבזמן, זה כל זה, זה היה בזמן המשכן בשילה ואחר כך בזמן בית המקדש הראשון. גם לא כל תקופה על בית המקדש הראשון, בתחילת זמן בית המקדש הראשון. מובא שאז היה קדושה גדולה מאוד בעם ישראל ובפרט בשני הימים האלה, ביום כיפור ובט"ו באב היה יורד קדושת השידוכים לעולם. וכתוב דבר נורא מאוד, כתוב ברגע שיורדת קדושה לעולם אין כזה דבר שיהיה מציאת חן בין בחור לבחורה אלא אם כן זה הזיווג האמיתי שלהם משורש נשמתם. היום, היום לצערנו הרב אנחנו יודעים היצר הרע משתולל אז הבן אדם כבר יכול להיות משוגע מזה זה, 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 היום אנחנו רחוקים מאוד מהמצב הזה אבל בשעה שבעזרת השם ממש בקרוב אנחנו מקווים עד מחר בבוקר אולי לא נתנו הרבה זמן עד uh, עשר דקות רבע שעה יבוא משיח צדקנו ויתגלה הבחינה שנקראת האלף השביעית, הקדושה של האלף השביעית ואז כל האמת תתגלה בעולם לא יהיה מציאות של יצר הרע. כשלא יהיה מציאות של יצר הרע זה לא שיהיה, לא יהיה, יהיה חתונות בעזרת השם נרקוד הרבה בחתונות, נשמח, יהיה אירוסין, קידושין, יהיה, יש שמחה גדולה, הזוהר אומר שלא יהיה אדם בישראל, לא בחור, לא בחורה, שלא ימצאו את הזיווג האמיתי שלהם. ככה כתוב בזוהר. אז זוהר אומר כל אדם ימצא את הזיווג האמיתי שלו כי לכל נשמה בוודאי יש זיווג אמיתי. עכשיו אנחנו קצת מסתובבים עדיין בכדור הארץ, מתבלבלים קצת, אבל לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא בוודאי ימציא לנו את הזיווג האמיתי. אז שיבוא משיח צדקנו, אז לא יהיה מציאות של מציאת חן בין בחור לבחורה, אלא כן, זה הזיווג שלהם. אז ישר, לא צריך עכשיו שטחנים, לא צריך לשאול שאלות מי המשפחה שלך, וכמה אחים יש לך, מה יש לך כסף, אין לך כסף, לך יש כסף, אין לך כסף, יפה, מכוער, גבוה, זה רוצה ככה, כל אחד עם השיגעונות שלו. זה שיגעונות של העולם הזה. אבל ברגע שהאדם, ברגע שיורד האור של השיטוכים האמיתיים, האדם יודע, זה הזיווג שלי, אין, אין, פה, אין שום שאלה בדבר הזה. זה, לכן, לכן, כל בחור, מגיל 17 וחצי, שיתחיל החתונות, יצטרך ללכת עם טבעת ברחוב. למה? יכול להיות שעכשיו הוא יפגוש את הבת זוג האמיתית שלו. ישר הוא עושה לה קידושין. תופס שתיים, אומר, אתה ואתה עדים שלי, הרי את מקודשת לי כדת משה וישראל, ואומר לה, מחרתיים אני מסדר סעודה, אנחנו עושים אה, חתונה. עכשיו זה קידושין, מחרתיים יהיה הנישואין. אז ככה, ככה בעזרת השם, זה יהיה ממש בקרוב, הבחינה הזאת, ולא יהיה שום טעות בדבר הזה. לא, למה? כי אור של אמת ירד לעולם. אז זה מה שהגמרא אומרת בט"ו באב וביום הכיפורים היה יורד האור של הקדושה הזאת לעולם. שואל אחד הצדיקים הגדולים שכתב ספר, השם שלו זה רבי צבי אלימלך מדינוב הוא כתב כמה ספרים אחד מהם זה הבני שכר, ספר מאוד ידוע ספר מאוד עמוק הצדיקים אמרו שרואים את רוח הקודש שבספר. הוא שואל שם שאלה מאוד יפה הבני שכר, אומר הבני שכר, אבל מדוע דווקא בשני הימים האלה ירד האור הזה של השיתוכים לעולם? מה, למה לא בסוכות ירד האור של... סוכות וחנוכה? ומה מה, מה מיוחד בימים האלה, מה מיוחד בימים האלה שירד האור של השיתוכים לעולם? אומר, אומר הבני סחר פירוש נפלא מאוד על הדבר הזה. אומר יום הכיפורים, מי שלא יודע, הרי משה רבנו קיבל לוחות הברית הראשונים ושבר אותם. לאחר מכן הוא עלה לעוד ארבעים יום בראש חודש אלול להר סיני והביא ופ... לעם ישראל את הלוחות השניים ארבעים יום מראש חודש אלול מתי זה יוצא? מתי משה רבנו ירד לעם ישראל? נעשה חשבון פשוט שלושים יום של חודש אלול ועוד עשרה ימים של חודש תשרי בי' בתשרי משה רבנו ירד עם הלוחות השניים מה זה י' בתשרי? יום הכיפורים ביום הכיפורים משה רבנו ירד מהר סיני בפעם השנייה ונתן לעם ישראל את הלוחות הלוחות שהיו עם עם ישראל אבל הגמרא אומרת שברגע שעם ישראל קיבל את הלוחות, למה הדבר דומה? ליום החתונה שבינינו לבין הקדוש ברוך הוא. כי ברגע שעם ישראל קיבל את ההלוחות, זה כמו שהחתן נותן לכלה את הטבעת. הרי את מאורסת לי, הרי את מקודשת לי כדת משה וישראל, זהו, קידוש... איך אנחנו אומרים בחתונה? מקודשת, מקודשת, מקודשת. ברגע שה... משה רבנו נ, נתן את הלוחות לעם ישראל, בשמיים צעקו מקודשים, מקודשים, מקודשים. היה תחינה של חתונה. הכוונה זה כמובן קשר רוחני נצחי שהתגלה בין עם ישראל ל, ל, לקדוש ברוך הוא. אומר הבני שכר, מכיוון שאז עם ישראל זה נקרא יום חתונתו של הקדוש ברוך הוא עם עם, עם ישראל, הקשר ה... העמוק והנצחי בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, הוא אומר לכן יורד קדושת השידוכים והזיווגים ב... זה, ביום הכיפורים. אז לגבי יום הכיפורים הבנו למה זה יום מסוגל, למה זה היה יום מאוד מסוגל לשידוכים. שואל אבני שכר, בסדר זה יום הכיפורים, אבל מה עם ט"ו באב? איך ט"ו באב הפך להיות יום שמסוגל לשידוכים? ט"ו באב לכאורה נכון זה היו ימים טובים הגמרא מציינת כמה וכמה דברים טובים שקרו לעם ישראל בט"ו באב אבל אחרי הכל ט"ו באב זה יום חול בפשטות זה יום חול אנחנו לא צריכים uh, לשמור שום הלכות החג בט"ו באב uh, אז מה המיוחד מדוע דווקא בט"ו באב ירד אור של שיתוכים לעולם אומר רבי שכר, תירוץ נפלא מאוד על זה שאמרנו אמר, ראינו את זה אמרנו שזה אחד הבחינות של רוח הקודש של הבני שכר. אז זה אומר כך אומר החזל אומרים בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ והגמרא אומרת שבאמת ביום הראשון הקדוש ברוך הוא כבר יצר את כל הבריאה כל הבריאה נוצרה ביום הראשון אבל כתוב כל יום ויום בששת ימי בראשית הקדוש ברוך הוא ברא עוד דבר מסבירים חז"ל ביום הראשון הוא יצר את הכל בכוח וכל יום ויום הוא הוציא את זה מן הכוח אל הפועל גילה את הבריאה בכל יום ויום בששת ימי בראשית אבל הבריאה כולה נוצרה בכוח כבר ביום הראשון. למה הדבר דומה? למה הדבר דומה? היה, אנחנו יודעים שכשתינוק בא לעולם, נכון? ואז כולם שמחים, וזה, ברוך השם, בן, בת, לא משנה, העיקר שיש ברית, ככה יש עדות שאומרים בעם ישראל, זה לא משנה אם בן או בת, אבל העיקר שיהיה ברית. זה... אז כשהתינוק נולד, אנחנו יודעים שהתינוק הזה, הוא לא עכשיו נוצר, התינוק הזה כבר תשעה חודשים הוא כבר ביצירה, הוא ביצירה, הוא בבנייה, ו... רק הוא נעלם, אח... והגיע הזמן הוא נולד ומתגלה בעולם. אומרים חז"ל כך גם הייתה הבריאה, היה יצירת הבריאה בכוח כמו ההיריון ובה... וכל יום ויום התגלה הבחינה שלו. אם כך לפי זה יוצא שיצירת אדם על יצירת אדם וחווה. אדם וחווה בפועל נבראו ביום שישי לבריאת העולם. אבל לפי הכלל הזה שחז"ל מלמדים אותנו, מתי היה יצירת אדם וחווה, כמו כל הבריאה? ביום הראשון של בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. כבר היה את היצירה. אז זה יוצא התאריך כ"ה באלול. כך זה יוצא, למה מדוע כ"ה באלול? כי זה יום ראשון לבריאת העולם, כמו שהגמרא במסכת ראש השנה אומרת. אומרת אומר הבני שכר, כתוב בגמרא, כתוב בגמרא ארבעים יום לפני יצירת הוולד מכריזים בת פלוני לבן פלוני שימו לב דבר מעניין ארבעים יום לפני יצירת הוולד זאת אומרת לפני שאבא ואימא בכלל היו ביחד כדי להביא את הנשמה הזאת לעולם כבר מצאו את הזיווג שלו מפה כל אחד יכול להיות רגוע זה כבר ארבעים יום לפני שה... לא, לא לפני שאדם נולד שימו לב לפני בכלל שאדם בכלל שהנשמה באה בכלל ל... לעיבור בעולם הזה להיריון ארבעים יום לפני זה כבר הכריזו מי הבת זוג שלו מכאן אפשר כולם להיות רגועים זה... זה התחיל עוד הרבה לפני זה יש בזה בדבר הזה שעכשיו אמרנו יש בזה סודות מאוד גדולים בקבלה בדבר הזה אבל על כל פנים ארבעים יום לפני יצירת הוולד מכריזים בת פלוני לבן פלוני אומר הבני סחר יצירת אדם הראשון שהיה כלול מכל נשמות ישראל היה בכ"ה באלול ארבעים יום לפני זה מכריזים בת פלוני לבן פלוני כמו שהגמרא אומרת בוא נלך ארבעים יום אחורנית מכ"ה באלול לארבעים יום אחורנית מתי זה יוצא? ט"ו באב ט"ו באב ט"ו באב בדיוק ט"ו באב אומר אבני שכר שבט"ו באב לפני בריאת העולם הכריזו בת פלוני לבן פלוני מי זה בת פלוני? אדם הראשון שכלול מכל נשמות ישראל זה הבת פלוני מי זה בן פלוני? הקדוש ברוך הוא כבר בט"ו באב לפני בריאת העולם נוצר הקשר, התגלה, הקשר הראשון בין כל נשמות ישראל לבין הקדוש ברוך הוא. אבל שימו לב, איפה הקשר הזה התגלה? הרי העולם עוד לא נברא. זה הכל היה במקום רוחני מאוד מאוד גבוה ומאוד מאוד נעלם. זה, זה הרבה סודות יש בקבלה על הדבר הזה, אבל זה היה במקום מאוד נעלם, בשורש העליון ביותר. נוצר הקשר בין נשמות ישראל לבין הקדוש ברוך הוא. זה ארבעים יום לפני שהקדוש ברוך הוא התחיל לברוא את העולם. זה ארבעים יום לפני בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. כי בדרך אגב, יש לדעת שמה שהתורה מספרת לנו בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ והארץ את התוהו ובוהו וכולי ואומר אלוהים אור ויהי אור. זה היה בכ"ה באלול. אבל לא כאן מתחילה הבריאה. הבריאה בהעלמה ובהסתרה במקומות רוחניים מאוד עליונים התחילה הרבה לפני זה. זה התחיל, זה התחיל לפני זה. סימן לדבר, או רמז לדבר, מאיפה התורה רומזת לנו, שזה התחיל עוד קודם לכן, איפה התורה רומזת לנו? טוב, זה קשה לדעת, גם אני לא יודע, אני רק קראתי, לא שאני חכם כזה לדעת, פשוט קראתי. אז הצדיקים אומרים, רמז נפלא מאוד. התורה שמתחילה לספר את כל בריאת העולם, באיזה אותי מתחילה? ב'. מה עם האלף? האלף היא נעלמת. האל"ף היא נעלמת בבריאה הנעלמת, זה נקרא האצילות הנעלמת, וזה בספרי המקובלים זה כתוב הרבה מאוד, אז המקובלים מספרים לנו מה היה עד כ"ה באלול, זאת אומרת היו, היו עולמות רוחניים ונשמות ישראל והיה הרבה הרבה דברים, וכל זה זה בסוד האלף. בסוד האלף היה בריאה שלפני בריאת העולם, האם השאלה, פה מתעוררת שאלה, האם בחומש בראשית אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא דילג על האלף לא רצה לגלות לנו את האלף התורה מתחילה מבראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ מכ"ה באלול האם יש מקום בתורה שכן גילה לנו את האלף הקדוש ברוך הוא? שאלה שהצדיקים שאלים איפה? יפה אנוכי יושב אלוקיך עשרת הדיברות מתחילות באלף בתוך עשרת הדיברות יש בדרך רמז דרש וסוד את כל סיפור האלף את כל מה שהיה קודם לכן. אז אומר הבני סחר, שבט"ו באב שלפני בריאת העולם, 40 יום לפני בריאת העולם, כבר היה קשר עמוק מאוד, פנימי מאוד, קשר עליון מאוד בין הקדוש ברוך הוא לבין נשמות ישראל. שימו לב, עוד לא היה בעולם יצרה, עוד לא היו חטאים, עוד לא היה את כל הסיפור שאנחנו עוברים אותו, כל זה עוד לא היה. אז מה כן היה בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל? רבנו כתב, באליקולטיר מוהר"ן, תורה ל"ג, רבנו גילה סוד בתורה הזאת, ובעזרת השם נזכה להגיע לזה ונלמד את זה, אז רבנו אומר שיש כזה דבר שנקרא אהבה בימים ואהבה שבדעת. אהבה שבדעת, רבנו אומר, זה הקשר הנצחי של כל נשמה יהודית עם הקדוש ברוך הוא, ששורשה עוד לפני בריאת העולם. אין דבר בעולם שיכול לקלקל את האהבה שבדעת. אנחנו עוברים עכשיו את האהבה שבימים, לפעמים גם מקבלים סתירות שבימים, צמצומים שבימים, ביזיונות שבימים, אבל יש לנו הבטחה, כל נשמה יהודית תזכה לחזור אל האהבה שבדעת, ולא יידח ממנו נידח, ושיבוא משיח צדקנו, הוא רק יתחיל לגלות לנו את האהבה שבדעת, זה לא שהוא מיד יגלה, זה ייקח זמן, זה ייקח שלבים, ייקח, אבל... ומשיח צדקנו יגלה איך כל נשמות ישראל קשורות עם הקדוש ברוך הוא. בקשר שנקרא אהבה שבדת, זה קשר נצחי שאי אפשר לפגום בקשר הזה. כל מה שקורה בעולם הזה, גם אם אדם התרחק מהקדוש ברוך הוא, עשה לו בלאגן בעולם הזה לקדוש ברוך הוא, בסדר, אז צריך לתקן את זה, צריך להיענש על זה, צריך לעשות כפרת עוונות על הדבר הזה. אבל אחרי הכל, בסופו של דבר, כולם יחזרו לאהבה שבדת. כי כולם יחזרו בסופו של דבר אל השורש שהיה לפני, לפני בריאת העולם. אז כל זה, אהבה שבדת, שזה האהבה. הנעלמת והנסתרת בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, אומר, זה החידוש הנפלא מאוד של הבני שכר, אומר מתי כל זה היה? בטו באב לפני בריאת העולם, אומר הבני שכר, בגלל שאז אז התגלה, התחיל להתגלות הקשר הנצחי, האהבה שבדעת שבינינו לבין הקדוש ברוך הוא, אומר לכן כל שנה ושנה בטו באב ירד אור של שידוכים וזיווגים לעולם, שזה השורש, השורש של השידוכים, אז עכשיו ההלכה למעשה זה כך, כל הרווקים ביום שישי, מיום חמישי בלילה עד פליסת שבת צריכים להתפלל שימצאו את השידור שלהם. כל הנישואים, על הנישואים יש כמה אפשרויות על מה להתפלל. קודם כל, מה? גרושים. לא, גרושים בוודאי. גם כן, הגרושים והרווקים. זו אותה בחינה. הנישואים יתפללו שיהיה להם שלום בית, או שגם יכולים להתפלל שיהיה להם אולי עוד, אולי יש להם עוד איזה שלוש ארבעה שידוכים, אז שיתפללו על עוד שלוש ארבעה שידוכים. על כל פנים, באזה, זה הסוד של ט"ו באב. אם נתבונן קצת יותר לעומק הדבר, נתבונן קצת יותר לעומק הדבר, בט"ו באב למעשה התגלה מאיר בעולם אור רוחני מאוד מאוד גבוה, שהאור הרוחני הזה זה הקשר הנצחי שבין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא, של כל נשמה יהודית לקדוש ברוך הוא. הרבה רבנו גילה לנו אהבה שבדעת, אנחנו יורדים לעולם הזה, האהבה הזאת מסתתרת מאיתנו. אנחנו לא יודעים, אנחנו לא מכירים את האהבה הזאת, את הקשר הזה שבינינו לקדוש ברוך הוא בעולם הזה, אדם לא יכול לגלות את זה. ברגע שהנשמה באה לגוף, להסתרה, לתוך המציאות של ההסתרה, אז האדם לא יכול, אין אפשרות, רבנו אומר אפשר ל... לקבל איזושהי התנוצצות מהמקום הזה, אבל להשיג את זה אי אפשר. מדוע? זה מאוד מאוד רוחני, זה מאוד מאוד גבוה, מאוד נצחי. זה לא שייך למציאות, למציאות של העולם הזה. אז זה, לא היו ימים טובים לישראל, כטוב באב זה הסוד, הפנימיות של הדבר, שבטוב באב מתגלה הקשר הנצחי, האהבה הנצחית שבינינו לבין הקדוש ברוך הוא. זה, זה למעשה מה שאנחנו אומרים לא היו ימים טובים לישראל כתו באב עכשיו נחזור לקושייה שלנו תשעה באב תשעה באב אמרנו אפשר להגיד על זה לא היו ימים קשים לישראל כתשעה באב זה ודאי נכון זה היום הקשה ביותר בשנה לעם ישראל תשעה באב כמו שקודם דיברנו על זה שימו לב עוברים שישה ימים ואנחנו מגיעים ללא היו ימים טובים בישראל כתוב באב אמרנו קודם שיש קשר בין הזמנים בין זמן לזמן יש קשר איך יכול להיות שתוך שישה ימים אנחנו עוברים ממצב שלא היה, מהקושי הגדול ביותר, מההסתרה, מהצמצום הגדול ביותר, אנחנו עוברים תוך שישה ימים, שזה זמן קצר, ליום, ליום, ליום של הקרבה הכי גדולה לקדוש ברוך הוא. מחורבן בית המקדש, מהצמצום הכי גדול, הסתרת פנים, מיליונים של יהודים מתו, נערות של דם נשפכו, כל הצרות של עם ישראל, ואנחנו מגיעים, בשישה ימים אנחנו מגיעים בעצם לגילוי של הקרבה הכי גדולה לקדוש ברוך הוא, איך זה מתקשר זה עם זה? כי כמו שאמרנו בהתחלה חייב להיות, יש בין הימים ובין הזמנים קשר. בואו בוא, עכשיו נתבונן כי יש פה נקודה מאוד מאוד עמוקה. בזמן שהיה בית המקדש הראשון, אז וגם ככה, היה במשך 480 שנה, מאז שמשה רבנו בנה את המשכן, ליתר דיוק, אם נדייק, זה לא 480 שנה, זה 479 שנים. היה לעם ישראל את המשכן. המשכן זה היה למעשה בית המקדש ערעי. יש, זה היה במדבר, אחר כך בארץ ישראל, אחר כך במקום שנקרא שילה. מי שידע איפה זה שילה, בין ירושלים לשכם. יש את היישוב שילה, דרך אגב. עד היום יש את מקום המשכן. יש שם, גילו שם בעתיקות של המקווה, של אלי הכהן, של שמואל הנביא, ה, ה, ידוע היום המקום המדויק של המשכן. אני רוצה לספר שבעבר היינו יכולים לעשות שם התבודדות במקום של המשכן. היה שם אור גדול מאוד במקום הזה. זה נמצא ב, בכביש שבין בין ירושלים לשכם, לפני צומת תפוח. אז 359 שנים עמד המשכן בשילה. לאחר מכן, לאחר מכן בנו את בית המקדש, שלמה המלך בנה את בית המקדש הראשון שעמד על תילו 410 שנים זאת אומרת שבסך הכל המשכן והבית הראשון היו בסך הכל 480 שנה, פחות שנה, אחר כך נוריד אותה, 480 שנה ועוד 410, כמה יצא לנו? 890 שנה עד חורבן בית המקדש הראשון זאת אומרת, 480, כמה אמרנו? 490, אז זה 489 שנים, 489 שנים היה היה משכן בבית המקדש הראשון. בזמן הזה היה היה, שני דברים שלא היו, יותר משני דברים, אבל שני דברים עיקריים שלא היה בבית המקדש השני, אחד מהם זה אהרון הקודש, שהיה בקודש הקודשים, והכרובים. הכרובים, כמו שאנחנו למדנו בפרשת תרומה, ואחר כך בפרשת תצווה, הכרובים היו היו פנים של תינוקות, לכן הם גם נקראים כרובים, כי כרוב, בארמית, תינוק זה קרביה. לכן זה, זה השורש של המילה קרובים, היה להם פנים של תינוקות, שלמעשה זה היה כוח מלאכים, הם היו עושים עשויים מזהב, מקשה אחת זהב, והגמרא אומרת שהיה נס בקרובים, מה היה, הקרובים היו עומדים בקודש הקודשים, בשעה שעם ישראל עושה רצונו של המקום, אנחנו צדיקים, ברוך השם חוזרים בתשובה, הולכים לשיעורי תורה, מתפללים, מתבודדים, נוסעים לאומן, הקרובים מסתכלים זה על זה, וזה היה מרמז שהקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא נקרא פנים בפנים יאר השם פניו אליך ויחונקה הקדוש ברוך הוא היה מאיר לנו פנים היינו זה היה, היה היה זכות אז הקדוש ברוך הוא היה מאיר לנו פנים אז הכרובים היו מסתכלים זה על זה אבל אומרת הגמרא אבל שישראל לא עשו רצונו של הקדוש ברוך הוא היה נעשה נס בכרובים אתם יודעים מה היה קורה בכרובים? מסובבים את הפנים לא רוצים להסתכל אחד על השני כביכול הקדוש ברוך הוא אומר, אתם, אתם עושים עוונות, אז היה עבודה זרה וכן הלאה. אתם לא מסתכלים עליי, אני לא מסתכל עליכם. הקרובים היו סובבים את הפנים. הם היו עשויים מזהב, הקרובים. אבל היה נס, היה כוח רוחני. זה בזוהר כתוב שזה מלאכים. היו, כוח, כוח רוחני של מלאכים היה בקרובים, הקרובים היו מסובבים את הפנים. זה מובא בגמרא במסכת יומא. הגמרא מספרת את כל המהלך הזה בגמרא. יש מדרש, מדרש פלאי, מדרש פלאי. בשעה שנבוכדנצר מלך בבל החריב את בית המקדש הראשון, השתתפו איתו עם שמעולם לא אהב אותנו, המואבים. המואבים השתתפו יחד עם נבוכדנצר, הלכו יחד איתו ועזרו לו להחריב את בית המקדש, משנאת ישראל, אתה יודע את ישראל המואבים. בשעה שנשרף בית המקדש, הם ביקשו מאז משר הצבא של נבוכדנצר, קראו לו נבוזרדן, הם אמרו לו תן לנו, תרשה לנו לקחת את הכלים, את הכלים, את כלי הזהב שיש בקודש הקודשים, אנחנו רוצים את הכרובים, את ארון הקודש. נבוזר, נבוזרדן אמר בסדר, קחו, נכנסו לקודש הקודשים המואבים והוציאו את הכרובים והמדרש אומר דבר פלאי, מצאו את הכרובים, איך הם מצאו את הכרובים? מחובקים. כך הגמרא אומרת, המדרש אומר הקרובים היו מעורים זה בזה, הכוונה התחבקו. זה מובן? הדבר הזה מובן? אנחנו אמרנו קודם, כשישראל עושים רצונו של המקום, וזה עת רצון, פנים בפנים, הקרובים מסתכלים זה על זה. שלא עושים רצונו של מקום, אז היו מסובבים פנים. עכשיו שנשרף בית המקדש, אחרי כל העוונות, שכמו שדיברנו על זה קצת בשבוע שעבר, לפני שבועיים, שהיו עוונות חמורים, גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה, הגמרא אומרת, לא סתם בית המקדש נחרב, הוא נחרב על עוונות חמורים. איך יכול להיות שהכרובים מחבקים זה את זה? איך זה יכול להיות? שזה לא היה אפילו במצב שישראל עושים רצונו של מקום. אפילו צדיקים, שעם ישראל היו בבחינה של צדיקים, הכרובים לא חיבקו, הכרובים היו מסתכלים זה על זה, אבל לא מחבקים זה את זה. איך זה יכול להיות הדבר הזה? מובא בספרים שיש בזה סוד מאוד גדול. זה סוד מאוד גדול. זה היה לדעת כלל גדול מאוד. הקדוש ברוך הוא אף פעם לא מעניש את עם ישראל. אין עונש. לפי האמת אין עונש. אבל אנחנו רואים אה, דברים קשים. כל מה שאנחנו רואים, הקדוש ברוך הוא עוזר לנו להגיע לתיקון שלנו. ואז מה קורה? שהאבא שרואה שהילד לא שומע לו עוד פעם ועוד פעם דיבר איתו, הסביר לו ועוד פעם הוא לא שומע. הוא לוקח כל פעם, הוא לוקח איזה, איזה... יש ילדים כאלה, לוקחים איזה משהו כבד, זורקים על האחות שלהם. אם יש להם אחות, אז היא בשום ההם מחליטים שיהיה המטרה. וזה ה... הם עושים עליה המטרה. טוב, אומרים לו, זה כואב לה, היא בוכה, תפסיק. זה, אומר, בסדר, אבל לא עובר עשר דקות, עוד פעם הוא זורק עליה איזה משהו כבד, עד שהיא היא כבר, היא מסתפ... כל הגוף שלה כבר מלא כיף, היא... מרוב הזה. דיברו איתו, הנישו אותו, הוכיחו אותו, בסוף יש שלב שצריך לתת לו מכה, לתת לו מכה. עכשיו בוא נתבונן רגע, בשעה שהאבא נותן מכה לילד, מה, הוא שונא אותו? מה? מה? أو, أو, עכשיו אמרתם, אפילו האבא יודע, אני חייב לתת לו מכה, הוא לא, בסדר, ככה זה, לא, לא, לא צריך הרבה להרביץ לילדים, הבן אומר, תדחה את המכות, תדחה את המכות, אה תדחה כמה שאתה יכול, עד שבסוף תיתן איזה מכה לצאת ידי חובה, הדבר הזה, לא צריך להרביץ לילדים, אבל בוא, פעם בשנה צריך לתת לו איזה מכה, ש... זה בשביל החינוך. בשעה שהאבא מכה את הילד, אתם יודעים איך האבא, איך האבא מרגיש? את הצער הכי גדול, אז מתעורר בתוכו הרחמים הכי גדולים על הבן שלו. איך, אה, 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 הוא יודע, אני חייב לעשות את זה. זה, בשביל החינוך אני חייב לעשות את זה, אבל באמת מתעורר אצלו צער מאוד גדול, והצער הזה מעורר רחמים מאוד גדולים, ואז באותו רגע מתגלה בתוך הלב של האבא, בעצם האהבה הכי גדולה אל הילד. כי ימים שכתיקונם הכל בסדר, הוא ילד טוב, ברוך השם, שמחים, אוהבים אותו, אבל זה לא בא לידי גילוי וביטוי. אבל ברגע שהאבא צריך לתת מכות, איזה מכה לילד, דווקא אז מתעוררים הרחמים והאהבה, היא צפה מעולה וממקום מאוד עמוק ומתפשטת בתוך האדם. זה זה משל, מה שאמרנו עכשיו זה משל לקדוש ברוך הוא איתנו. כשהקדוש ברוך הוא צריך להעניש אותנו, ברגע שהקדוש ברוך הוא מעניש אותנו, באותו רגע של העונש, הוא עושה את זה כי חייב, לא, לא שומעים, העם קשה עורף. ירמיהו הנביא הולך ארבעים שנה, אומר לעם ישראל, תחזרו בתשובה, מה אני אומר לכם? אמרתי לא לכם לעשות סולמות, לטפס לשמיים, תעשו שעה התבודדות, תבקשו והקדוש ברוך הוא סליחה, הוא יסלח לכם. כאן הוא בא וחזל אומרים, כל מה שירמיהו הנביא אמר להם, תעשו, תהיו ברסלביים, תתקרבו לרבי נחמן מברסלב, אני אומר לכם, אתם יודעים מה, אז היה קשה לנסוע לאומן, זה לא כמו היום, היום יש מטוסים, ברוך השם, אז היה קשה, אל תנסו לאומן, אבל תעשו שעה התבודדות, לפחות תעשו קצת תשובה. ירמיהו הנביא אמר לעם ישראל, אחרי החורבן הם בכו אם הייתם בוכים בחייה אחת כזאת שהייתם בירושלים, לא חורבן, לא היה חורבן, לא גלות ולא בית המקדש היה נשרף. כך אמר להם ירמיהו הנביא. מה הקדוש ברוך הוא רוצה מעם ישראל? תתעוררו, תחזרו בתשובה. מה אני מבקש מכם? יש מכם שתהפכו את הכדור הארץ? לא. זה... באמת, אבל מה לעשות? הרי כל אחד מאיתנו, כל אחד יסתובב לנו משה רבנו אמר, כי עם קשה עורף אתם. זה, זה הולך עלינו, זה לא, לא על דור המדבר. זה גם דור המדבר, אבל זה גם אנחנו. קשה עורף, עקשנים, עד שאנחנו... אז לפעמים אין ברירה, צריך לתת איזה מכה. אבל באותו רגע שמקבלים את המכה, באותו רגע מתגלה אהבה כל כך גדולה של הקדוש ברוך הוא אלינו, ששימו לב, בזמן שישראל צדיקים, לא היה התגלות כזאת של אהבה. אפילו שישראל היו הצדיקים, כי אז הקרובים היו מסתכלים זה על זה. אבל ברגע המכה, פתאום מתגלה גודל אהבה. איזה, שהקרובים מעורים זה בזה, האהבה הזאת, איזה אהבה עכשיו מתגלית בזה? אם, אם זה אהבה הרגילה, שזה נקרא, רבנו קורא לזה אהבה שבימים, אז הם מסתכלים זה על זה. אבל מחובקים זה על זה, איזה אהבה? אהבה שבדעת. אהבה מהשורש שלפני בריאת העולם, מהקשר הנסתר והנעלם שבינינו לבין הקדוש ברוך הוא, מתי הוא יכול להתגלות? דווקא בהסתרה ובצמצום. דווקא בתוך המכה, בחורבן בית המקדש, זה, זה מתגלה. בגלל שזה התגלה בזמן חורבן בית המקדש, יש לנו ט"ו באב. שישה ימים אחרי זה התגלה האור של ט"ו באב, שלא היו ימים טובים לעם ישראל. דווקא מזה שלא היו ימים קשים לעם ישראל כטשעה באב, דווקא מהבחינה הזאת התגלה, לא היו ימים טובים לעם ישראל כט"ו באב. כי מיד הקדוש ברוך הוא מפייס אותנו, מתחבק איתנו. זה נקרא, בלשון המקובלים זה נקרא איחוג, איחוג? חיבוק, נישוק, איחוד. זה, זה המדרגה הכי גבוהה. מפה, זה מה שכל מה שדיברנו עכשיו זה מה שהיה בזמן החורבן בכלליות עם ישראל אבל כתוב בספרים הקדושים דבר נפלא מאוד מה שיש בכלל יש בפרט מה ש... אנחנו בעצם עוברים את כל ההיסטוריה בתוך עצמנו בתוך המעברים שלנו כל ההיסטוריה עוברת בתוכנו לפעמים יש אצלנו מציאות שנקראת תשעה באב אני לא יודע מה בחולון מכירים את זה, כי פה ברור שהם היום כל הזמן שמחים, אז אולי פה כבר אתם לא מכירים את זה. אבל מחוץ לחולון יש מצב שפתאום אדם מוצא את עצמו בתשעה באב. באמת הוא רוצה לשבת על הרצפה ולהגיד קינות, על המצב הפרטי שלו, לא על חורבן ה... לא בית המקדש. פתאום אדם מרגיש הכל חושך, וימש חושך. זה ר... מבזים אותו, הוא ניסה להצליח באיזשהו עסק, כמה שהוא מסר את הנפש בום, הכל התרסק. Uh, כבוד גדול מזה הוא לא זכה בבית, הילדים אמרו ככה וזה, ו... יש ימים הכל מתהפך, יש ימים שהכל מתהפך עלינו הסתרה, צמצום, חושר, ביזיונות ו... ובתקופה שלנו זה, אתם יודעים שהחושר של מצרים מתחלק לשלושה ימים ראשונים, בשלושה ימים האחרונים כתוב וימש חושך, אנחנו עכשיו בשלושה ימים השניים וימש חושך, כשיש חושך זה וימש חושך זה לפעמים זוכים לכל בני ישראל אור במושבותם, אבל לפעמים יש בהם ממש חושך. מפה, כתוב בספרים הקדושים, אנחנו לומדים יסוד מאוד גדול. בשעה שמתגבר החושך על האדם, ההסתרה, הצמצום, הוא מקבל ביזיונות, צריך לדעת, באותו רגע, באותו רגע, רק תחזיק מעמד עוד דקה אחת, עוד שתי דקות, חמש דקות, תחזיק מעמד במצב הזה. למה? כי עוד מעט... כי באמת עכשיו מתעורר החיבוק של הקרובים. האור, האהבה שבדעת דווקא מתעוררת על האדם, דווקא בשיא החושך שהאדם נמצא. פה בעצם מתגלה בהעלמה שיא האור. ואם יהיה לנו סבלנות, ואנחנו יודעים שזה מה שקורה, מהר מאוד אדם יזכה לגלות את זה. אנחנו רואים, בין תשעה באב לט"ו באב, זה בסך הכל שישה ימים. אבל, מה הבעיה במצב הזה? רבנו אומר, עמלק יונק מההסתרה. עמלק זה היצר הרע. מה הכוונה יונק מההסתרה? בזמן שאנחנו בהסתרה, עכשיו אנחנו רואים את השרפה של בית המקדש ובפרטיות שלנו, וימש חושר בתוכנו, מה? הוא מאצל את זה למה? למה? כן, בוודאי שהוא לא מתכוון לטובה, אבל בפועל, איך הוא עושה את זה לרע? אני אגיד לכם, אז אני אגלה לכם את הסוד שלו. מה שהיצר הרע בא ואומר לנו, תבין, אתה רואה את החושך הזה, אתה רואה את הצמצום הזה, את הביזיון הזה? אתה לא מבין שהקדוש ברוך הוא כבר נמאס לו ממך? לא, ודאי, כמה, כמה צ'אנסים הוא נתן לך, כמה הוא השתדל בשבילך, זה די, הוא כבר לא רוצה אותך, נמאס לו, לא, נמאס לו ממך, אז, אז הוא זרק אותך, הוא כבר לא, הוא כבר לא רוצה אותך יותר. 아, וזה וזה השקר של היצר הרע. מדוע? באמת, עכשיו מתעורר, בדיוק העניין ההפוך ממה שהיצר הרע, כי בדרך כלל הוא אומר הפוך, מהאמת. עכשיו מתעורר חיבוק הקרובים, האהבה שבדעת עכשיו מתעוררת, עכשיו ברגע זה מתעוררת, האהבה, האהבה שבדעת מתעוררת. בא היצר רע מנצל את הזמן שעדיין יש, בית המקדש עדיין נשרף, אז אי אפשר עוד לגלות את זה, לכן יש שישה ימים, על הלהבות, אדם קצת יירגע, פתאום הוא יגלה שבעצם הכל זה אהבה שבדעת, הקרובים מתחבקים, הקדוש הקב"ה מחבק אותנו, אבל בימי, בזמן הזה, בזמן הזה בא היצר הרע ואומר לאדם תורות. יש לו תורות, יש ספר, אני לא יודע אם יצא לכם לראות את הספר הזה, הספר הזה נקרא ליקוטי סמ"ם. מתי שירד ליקוטי מורן לעולם, ירד ליקוטי סמ"ם לעולם. כמה שרבנו מחזק, ככה הוא מעציב אותנו, מייאש אותנו. ואמרנו שכתוב, הגמרא אומרת, מברכותיו של אותו רשע תלמד מה הוא רצה לקלל אותנו. כי מה שהוא רצה לקלל אותנו בלעם, הוא בירך אותנו. הגדול ברוך הוא הפך לו. ויהפוך השם את הקללה לברכה, כתוב על בלעם. אז ה, לכן חז"ל אומרים שמאותן בחינות, מאותן הברכות שהוא ברך אותנו, תדע מה הוא רצה לקלל אותנו. מה אומר בלעם? שורש, השורש של הקליפה. הוא אומר לנו, מברך אותנו, לא אל ויכזב. מה זה לא אל ויכזב? הקדוש ברוך הוא הבטיח לעם ישראל את ארץ ישראל, את המשיח, את הגאולה, את כל הטוב, את כל הטוב. הוא לא מאכזב את דבריו, הוא לא חוזר מדבריו, הקדוש ברוך הוא לא מתאכזב ולא מאכזב אותנו, כי זה ודאי יהיה, זה, זה מה שבלעם אומר לנו, מכאן נלמד מה הוא רצה להגיד לנו, כן אל ויכזב, זה מה שהוא רצה להגיד, הקדוש ברוך הוא יתאכזב ממכם נכון הוא הבטיח לכם והפתיע לכם אבל תראו אתם תראו בעצמכם איך אתם נראים לאנשים כמוכם אפשר לתת זה גאולה משיח אתם נורמליים אתם לא רואים איך אתם נראים בואו תראו את הגויים איזה נחמדים הם איזה נעימים הם אנשי תרבות זה, שהם הורגים הם הורגים מתוך מוזיקה קונצרטים, הנאצים תראו איזה ימח שמם וזכרם איזה אנשים תרבותיים הם היו הם היו מנגנים במחנות ההשמדה הם היו מנגנים את מוצר, בטהובן, היה לי שם איזה מלחין, איך קראו לו? מישהו זוכר? ונג, אה. וגנר. איך? וגנר. נכון, וגנר. היו מה זה? היו שומעים קונצרטס. איזה כל כך איזה אנשים, זה היצר הרב אומר. תראו איזה אנשים, איזה אנשים תרבותיים ועדיני נפש. אפילו שהם הורגים ורוצחים, הם שומעים מוזיקה קלאסית. זה ממש, זה, זה, זה היה איזושהי התרבות. להם ראוי לתת את בית המקדש, את המשיח. גם שאנחנו אומרים את זה בבדיחותא, הוא כל היום מזמזם לנו את זה בראש. זה היצר נקרא זבוב. כל היום הוא מזמזם פה בראש, הקדוש ברוך הוא אוהב אותך, התאכזב ממך. ופה אנחנו צריכים לדעת, זה הסוד, המעבר מתשעה באב לטוב באב. הסוד הוא שתדע, אף על פי שאתה רואה עכשיו את החושך הכי גדול, את הביזיון הכי גדול, את הצמצום הכי גדול, תדע לך. עכשיו הקרובים מחבקים זה את זה והתגלה סוד הרע שבדעת. מה ההלכה למעשה? לא להתייאש, לחכות. להמתין בסבלנות שאדם, שאדם, מה האייצרא רוצה שאדם יעשה? תן לי מה הוא רוצה. שאדם ייקח את הכיפה, יזרוק אותה, לא רוצה אותך, לא צריך אותך, לוקח את המספריים, אם יש לו פאות, זו, גוזר את הפאות, אני הולך עכשיו לפאב, אני גומר איזה, מתחיל את הערב באיזה שש בקבוקי יין, לא רוצה להכיר אף אחד, זהו, אתה שונא אותי, אתה תלו... לא... כל מה שאדם, רבנו גילה לנו בסיפורי מעשיות, במעשה מבין מלך ובין שפחה שהתחלפו, רבנו אומר דבר פלא, יהודי לא הולך לעולם הזה, לדמיונות העולם הזה, תאוות העולם הזה, כי הוא רוצה את זה. אתם יודעים למה יהודי הולך לשם, רבנו אומר? כי הוא חושב שהקדוש ברוך הוא שונא אותו. ברגע שהיהודי מתייאש מהקשר שלו עם הקדוש ברוך הוא, הוא אומר, היצרה לוקח את היהודי, ככה רבנו אומר. זה הבן מלך שרדפו אחריו, זה, זה נשמות ישראל. אז בשעה שרדפו אחריו, הוא לא הבין מה רוצים ממנו, אמר, והוא רע לנפשו מאוד, מה רוצים ממני? הוא רע לנפשו מאוד. ולקח את עצמו אל השתייה והלך אל בית הזונות ואמר ככה נבלה כל ימי חיי לא כי הוא רוצה ללכת לשם רבנו אומר למה? כי הוא רע לו מאוד למה עושים לי את כל זה? זה ברגע שאדם חושב שהוא הסתכסך עם הקדוש ברוך הוא פה היה הבן אדם בסכנה הכי גדולה זה הסכנה האמיתית לכן הסוד זה, זה מה שעכשיו אנחנו בין תשעה באב לט"ו באב זה ללמוד את הנקודה הזאת ללמוד ולהפנים בתוכנו את הנקודה הזאת שהקדוש ברוך הוא בכל הסתרה, בכל ביזיון, עכשיו מתעורר בעצם הקירוב הכי גדול לקדוש ברוך הוא. חכה בסבלנות, רק, רק תזרוק את הכיפה. אפילו אם אתה מוריד אותה, תוריד אותה לאט. אל תזרוק אותה על הרצפה. אתה חותך את הפה, תחתוך אותה לאט. תשאיר טיפה אולי, ככה לא לגמרי. אז ברגע שאדם ממתן את עצמו, עוצר את עצמו בדבר הזה, מיד מגיע, ט"ו באב, לא היו ימים טובים לעם ישראל. מפה זה מתהפך מאוד להיות עלייה. ואני חושב שבדור שלנו, ברוך השם, אפשר לראות את זה, אפשר לראות את זה בחוש איך הדבר מתקיים. כמעט, כמעט כל אחד בדור שלנו הרגיש שהוא כבר נמצא בשול תחתיות, בתאומות, בחושכים הכי גדולים, ואם תשימו לב, אף אחד מאיתנו לא מבין איך פתאום הכל יתהפך לטובה. שימו לב, פלא, זה היה מבחינת פלא, פתאום הכל יתהפך לטובה. והיום, אז ת, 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 שכל אחד יתבונן בעצמו, ידבר עם חברים שלו וישאל אותו, תגיד, אתה ראית איך זה התהפך לטובה? והאדם יגיד, לא, אין לי תשובה, אני לא יודע איך זה קרה. למה הוא לא יודע איך זה קרה? כי מכיוון שזה, מכיוון שזה דבר כל כך גבוה, הדבר שיורד בט"ו באב, וסוד האהבה שבדעת, וסוד החיבוק הקרובים, הוא כל כך גבוה, הוא מאוד נעלם. יש אין סוף ישועות מהמקום הזה, אבל אנחנו לא רואים את זה בעיניים. בגלל שהוא כל כך גבוה אנחנו לא רואים את זה, זה האלף שלפני בראשית, רק מי שהצדיקים הגדולים הם כבר דבוקים מאוד בתורה הם יכולים לראות את הבחינה הזאת. אז זה זה חיזוק מאוד גדול לדעת שבזמן ההסתרה בזמן הביזיון שם מתעורר אור גדול מאוד, הצדיקים ידעו את זה, לכן היו צדיקים שהיו מבקשים מהקדוש ברוך הוא לעבור מצבים של הסתרה, למה הם רצו את המצבים האלה? כי הם, היו כל פעם כל פעם מתגעגעים, הם היו צדיקים, אז הקרובים שלהם, הבחינות הפרטיות שלהם, פנים בפנים. אבל מדי פעם בפעם הצדיקים היו מתגעגעים, מה למה הם היו מתגעגעים? לחיבוק. הם היו רוצים להרגיש שהקדוש ברוך הוא מחבק אותם, שמתגלה ניצות של אהבה שבדעת. והם ידעו שבלי לרדת להסתרה גדולה מאוד, לאיזה צמצום, לאיזה ביזיון, הם לא יכולים, אי אפשר להגיע לשם. בלי זה אי אפשר להגיע, אי אפשר להגיע לדבר הזה. לכן הם היו מבקשים מהקדוש ברוך הוא לרדת לתוך צמצום, לרדת לתוך, לתוך, לתוך הסתרה מאוד גדולה. אז הדבר הזה, זה... מישהו שאל אותי, תגיד, אתה מכיר את הרב ברלנד? אמרתי לו, אני מכיר. בסדר, נגיד שכן, אני לא יודע מה זה נקרא להכיר בן אדם. אם הוא בן אדם, אני לא יודע. אז אמר לי, תגיד, הוא יצא מכל התאוות? אמרתי לו, לא, הוא לא יצא מכל התאוות. אני יכול להעיד שיש תאווה אחת שהוא לא יצא ממנה הוא כנראה בעולם הזה כבר לא יצא ממנה זה התאווה לקבל ביזיונות זה חידוש מאוד גדול הוא, הוא, הוא מוכן להפוך את כדור הארץ רק שמישהו יבזה אותו ואם לא יהיה הוא יעשה שם הבלגל כזה עד שבסוף מישהו יעשה טובה ויגיד טוב אני הולך לבזות אותו כי אחרת הוא ימשיך להפוך את כדור הארץ יש לי ידיד טוב היה שנה כמעט שנה היה עם הרב בהולנד עכשיו הוא, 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 אנחנו ידידים הרבה שנים, והוא גר בהולנד, פתאום הרב הגיע אליו, יום אחד הגיע פשוט אליו הביתה. נחת אצלו בבית פתאום בהולנד, בבית, משום מקום. זה כדרך הרבה דברים זה היה פלאי. אז הוא סיפר לי, יום אחד הוא מתקשר אליי, הוא אומר לי, תגיד, מה אני אעשה? הוא אומר, אנחנו כל כך משתדלים לעשות סדר, היה שם משפטים, כל התקשורת מדברת, כל כדור הארץ מדבר על זה, כל האינטרנט והתקשורת, ביזיונות, כל ההאשמות שבעולם. הוא אומר אנחנו משתדלים, עושים משתדלים, עושים מסירות נפש לעשות איזשהו סדר. אחרי כמה ימים, הוא אומר לא ישנים, משקיעים את כל הכוחות שלנו, רק לעשות איזשהו סדר, פתאום הרב בא, עושה איזו פעולה מסוימת, הפך לנו את הכל. הכל, מה שהשתדלנו לעשות, הכל, ברגע אחד, כמו ילד, לקח כלי, שבר אותו. הוא אמר לי, באתי לרב, אמרתי לו הרב, מה יהיה, אנחנו עושים סדר ואתה עושה בלאגן. אז הרב אמר לו, כן, אני כמו ילד קטן, אני אוהב בלאגן. אז הבחינה הזאת, הבחינה הזאת, פעם אני שמעתי שהרב אמר, באמת, לא מובן, כי הוא עושה הרבה דברים שלא מובנים, אז הפעם הרב אמר, שעל ידי זה זוכים לחיבוק לחיבוק נישוק ייחוד, זה סוד הקרובים, צדיקים שהשיגו את זה, הם מחפשים את המקום הזה, למה הם כל פעם מתגלגלים, הכרובים, שהאהבה שבדעת תתגלה, אז זה, זה הבחינה הזאתי. <coughs> ובאמת לא הרבה צדיקים במשך הדורות היה להם כזאת עבודה לרדת לתוך ההסתרה הזאתי אבל היו צדיקים שידעו שבלי ירידה לעומק ההסתרה בלי ירידה לעומק ההסתרה הם לא יכולו לקבל איזושהי בחינה רוחנית לכן הם ירדו לזה ואחד המקרים אחד המקרים זה זה נקרא סוד הקטנות של רבנו באיסטנבול רבנו היה יום אחד היה לו הרבה כיסופים להגיע לארץ ישראל כי רבנו ידע שכשהוא יגיע לארץ ישראל יהיה פה יהיו תיקונים מאוד מאוד גדולים בדבר הזה ורבנו ידע שגם על נשמות גדולות כמו רבנו ולפני זה זה היה הבעל שם טוב הגאון מווילנה ועוד צדיקים שמאוד כספו להגיע לארץ ומשמיים לא יכלו להגיע לארץ מדוע? מכיוון שהמדרגה שהצדיקים האלה היו מקבלים בשלב שנכנסו לארץ הייתה כל כך גדולה שכל הגאולה תלויה בזה לכן משמיים הם לא, לא יוכלו להגיע לארץ. רבנו ידע סוד, סוד בדבר הזה. ר, רבי נחמן מברסלב, צדיק כזה גדול, שהוא לא יכול להיכנס לארץ ישראל, אז. הוא לא יכול להיכנס לארץ ישראל. אז רבנו, כשהתחיל לנסוע לארץ, הוא הגיע לאיסטנבול. זה היה בדרך, זה היה תחנה בדרך. באיסטנבול, מה רבנו עשה? הוא הוריד את הבגדים, הכוונה, את הבגדים של צדיק, של אדמו, לבש בגדים של שבבניק. שבאבניק באיסטנבול, וממש התחיל להתנהג כמו שבאבניק באיסטנבול, אבל שימו לב, רבנו, רבנו בעצמו סיפר את זה, הוא לא עשה את עצמו, רבנו נכנס למציאות הזאת, ממש נכנס למציאות הזאת, היה יוצא לרחובות, משחק עם כדור, הוא מתחיל להציק לאנשים, רב, היה רואה שם זה, היה שם איזה מקרה עם שני יהודים התחיל לריב איתם, כל דבר שהם אמרו, הם מתווכח איתם, מה זה, אחד מהרחוב, אתם אומרים ככה, לא, אני אומר עפור, הם רבו איתו מאוד, ביזו אותו, מאוד ביזו את רבנו על הדבר הזה, היו בטוחים שזה, זה, היו בטוחים ש... אחר כך רבנו אמר, רבנו, רבנו גילה לנו את הדבר הזה, רבנו אמר, לא עשיתי את עצמי, רבנו אמר, הכנסתי את עצמי למקום הזה, זרקתי את כל המדרגות שלי, את כל ההשגות שלי, כל התורה שלי, זרקתי את זה, ונכנסתי למציאות, שימו לב כמה אדם יכול להכניס את עצמו לתוך מציאות, נכנסתי את עצמי למציאות של הקטנות הזאת. אמר רבנו, רבנו אמר פה דבר נורא מאוד, אם לא הייתי יורד לקטנות הזאת לא הייתי יכול להגיע לארץ ישראל. זה היה תחפושת שרבנו התחפש, לא תחפושת חיצונית, תחפושת פנימית, זה ויתר על ההשגות, על המדרגות, על הרוחניות, על הקדושה, ירד להיות שבבניק ברחובות איסטנבול עד שהמקטרגים שה על רבנו אמרו זה שבאבניק שיבוא לארץ ישראל מה הבעיה מה, מה אכפת לו שיבוא לארץ ישראל כזה שבאבניק יכול להיכנס לארץ ישראל כשרבנו נכנס לארץ ישראל זה רבנו נכנס לארץ ישראל אז, ה אז ה זה, זה הסוד זה הסוד שרבנו ידע שצדיק כמוהו ייכנס לארץ ישראל מה יהיה מה, מה, מה יהיה. זה נתבונן בדבר בפרשת השבוע שיהיה בשבת הקרובה פרשת בית חנן, משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא ויתחנן אל השם בעת ההיא לאמור וכולי אחר כך משה רבנו מבקש מהקדוש ברוך הוא אעברה נא ואראה את הירדן את הארץ הטובה אשר בעבר הירדן ההר הטוב הזה והלבנון אז שימו לב מה משה רבנו והיתחנן אל השם בעת ההיא החז"ל אומרים כמה תפילות התפלל משה רבנו להיכנס לארץ חמש מאות וחמש עשרה תפילות זה, איזה, איזה מסירות נפש, איזה תשוקה, איזה רצונות היה למשה רבנו להיכנס לארץ. החזל שואלים את השאלה, וכי לפריה הוא רצה, וכי הוא רצה ללכת לטייל בארץ, מה רצה משה רבנו? מה, ש... מה הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא? עברה נא ואראה את הארץ הטובה אשר בעבר ירדן, ההר הטוב הזה והלבנון. מתעוררת שאלה גדולה שכולם שואלים את זה, מה משה רבנו רצה? רצ, למה הוא רצה להיכנס לארץ ישראל ולמה הקדוש ברוך הוא לא נתן לו להיכנס לארץ ישראל מה יש צדיק יותר גדול במשה רבנו לא מגיע לו לא מגיע למשה רבנו מה הוא רוצה וכמה שהקדוש ברוך הוא אמר לו אתה לא יכול להיכנס לארץ כי זה הגיע הזמן של המלכות של יהושע בן נון מה משה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא ואמר לו גם אתה צריך להיות קבור בחוץ לארץ מה משה רבנו אמר לו תעזור לי לעבור את הירדן אני אלך דלת אמות בארץ ואני אחזור אז אני קבוע בחו"ל אם זה צריך להיות בסדר אין בעיה רק תן לי ללכת דל אדמות בארץ ישראל מה התשוקה של משה רבנו כל כך ללכת ושימו לב מה מבקש משה רבנו מהקדוש ברוך הוא מה הבקשה של משה רבנו מהקדוש ברוך הוא מה? משה רבנו באמת אם נדייק מבקש שני דברים שני דברים מה הוא מבקש? קודם כל העברה נא את הירדן קודם כל אני רוצה לעבור, להיכנס לארץ, נכון? מה זה הדבר השני? ואראה את הארץ. אומר אור החיים הקדוש, שואל פה שאלה, זה לא רק אור החיים, עוד מפרשים, אבל הוא שואל פה שאלה. אתה צריך לבקש לעבור ולראות? תעבור, תראה מה הבעיה. הבן אדם מבקש ללכת להגיע למקום מסוים. ברור השם, יש לו עיניים בריאות. האם הוא צריך, הוא צריך לבקש בבקשה, תביאו אותי למקום פלוני וגם תעזרו לי לראות את המקום? אתה תגיע למקום, תבקש להגיע למקום ותראה מה, מה הבעיה. זו שאלה שהרבה מפרשים שואלים פה. אלא משה רבנו, כל העניין של התפילות, כל העניין של הפרשה הזאת, זה כתוב בספרים הקדושים, אין סוף סודות. כל מילה בפרשה הזאת זה אין סוף סודות. בזה. יש כזה דבר שצדיקים גדולים, יחידים בדורות יודעים, שזה נקרא כוונות וייחודים. משה, יש, יש סוד של איחוד, כוונה וייחוד. ייחוד זה הפעולה רוחנית שלפעמים עושים את זה על ידי שמות קדושים על ידי פעולה אחרת יש כל מיני דברים שכתוב בקבלה יש צדיקים גדולים מאוד שידעו איחוד וכוונה כזאת שמביאה את הגאולה לעולם יש איחוד וכוונה שמביאה את הגאולה לעולם משה רבנו ידע ודאי שמשה רבנו ידע את הסוד של הכוונה והאיחוד של להביא את הגאולה לעולם רק נגיד נגיד ככה ניגע בזה לא זה איפה זה נרמז פה? איפה משה רבנו רומז את זה? כי כל ספר דברים זה משה רבנו אומר וכותב. ויתחנן אל השם בעת ההיא. בעת ההיא זה רומז את כל סוד הגאולה. בעת ההיא. למה? שימו לב, כתוב, אנחנו, כשאנחנו קוראים בתורה אנחנו אומרים בעת ההיא. אבל מישהו זוכר איך זה כתוב בתורה? מה? עם ו. עם ו. כתוב ההוא ואנחנו קוראים ההיא. שימו לב, בכתיב כתוב ההוא. בקרי, מה שאנחנו קוראים, אנחנו קוראים האי. רגע, אם כתוב ההוא, למה אתה קורא והאי? הלכה למשל מסיני. עד מתי אנחנו קוראים בעת ההיא, ולא קוראים בעת ההוא? עד שיבוא משיח צדקנו. ואז התגלה מה שכתוב. עכשיו שימו לב, המילה ההוא, המילה ההוא, מה זה המילה ההוא? איך כותבים את המילה ההוא? ה-ה-ו-א. Hey, hey. אם נשנה קצת את סדר האותיות, נכתוב את זה ככה. א', ה', hey, ו-ה. זה ההוא, זאת המותיות, רק שינינו את הסדר. בואי נסתכל רגע. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. את השמיים ואת הארץ, מה ראשי תיבות? א-ה-ו-ה, נכון? כתוב ככה, ספרי המקובלים אומרים שה-א-ה-ו-ה זה השם הכי קדוש שיש בעולם. זה יקרא סוד הדעת העליונה שברגע שיהיה צדיק שיהיה לו רשות לעשות את הייחוד הזה שהוא ידע את סוד הייחוד הזה הוא מביא את הגאולה לעולם. אומר משה רבנו ויתחנן אל השם בעת ההיא בעת ההיא, מה התחננתי? תרשה לי להיכנס לארץ ללכת דלת אמות ומה לעשות? את הייחוד של ההיא שלא יגידו ההיא שיגידו ההוא שيت, שיתגלה בעצם מה שכתוב א' ה' ו' ה'. שימו לב, אנחנו לא אומרים שאנחנו כותבים, אנחנו כותבים א' ה' ו' ה', נכון? ככה זה כתוב. אבל איך אנחנו אומרים ההיא? מה זה האותיות ה א' ה' במקום ה' ו' מה יש? בקריא, בדיבור. א' ה' י' ה' ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. י' ה' י' ה'. עכשיו עכשיו אנחנו קוראים ואומרים יהיה ולעתיד לבוא, ההיא אנחנו אומרים, ולעתיד לבוא זה יהיה ההוא ואז התגלה כל הסודות של הגאולה נרמזים בזה, ועד כאן זה רק אמרנו שבט של דבר מה שכתוב בדבר הזה משה, משה רבנו רצה לעשות את הייחוד הזה הוא רצה בעצם להביא את הגאולה השלמה שזה התשוקה של משה רבנו וכל הצדיקים האמיתיים משה רבנו ביקש מהקדוש ברוך הוא שימו לב, הוא ביקש ממנו שתי בקשות, כמו שכל המפרשים מדייקים בזה, אעברה נא ואראה את הארץ הטובה, אעברה נא את הירדן ואראה את הארץ הטובה. אבל משה רבנו הרי לא צריך לבקש על ירות, אם ברגע שאתה מבקש על לעבור, תעבור תראה, אלא משה רבנו ו... אומר לקדוש ברוך הוא, תרשה לי לעשות פה שתי פעולות, שתי פעולות, אחד זה ללכת בארץ ישראל בגופי, ואחד זה לראות את ארץ ישראל. שימו לב, מה יותר רוחני? לראות או ללכת? לראות. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם לא אבינו, שא עיניך וראה את הארץ, צפונה וימה, נגבה ותימנה. נגבה, ו... נגבה, צפונה וימה, נגבה, ותימנה. נגבה וקדמה. שא עיניך וראה. מה אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם לא אבינו אחר כך? קום מתהלך בארץ. שימו לב, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, בברית שהוא כורת איתו על ארץ ישראל, על עם ישראל, על הגאולה, מה אומר לו? שא עיניך ותראה את הארץ. צפונה בימה, נגבה בקדמה. אז זה, אומר לו, אז הוא אומר לו, תסע, תסתכל, אברהם, תסתכל על הארץ. מה אומר לו אחרי זה? קום מתהלך בארץ, כי לך אתננה. מכאן, מכאן אנחנו לומדים יסוד מאוד גדול. זה סוד. יש הצדיקים עושים את הפעולה הזאת להמשיך את האיחוד את הפעולה להביא את הגאולה בשתי בחינות בחינה אחת זה נקרא בסוד הראייה ודבר שני זה בסוד ההליכה בארץ זה שתי בחינות יותר רוחני זה הראייה יותר גשמי זה ההליכה אבל שלמות האיחוד הזה והפעולה הזאת היא דווקא כשהיא יורדת עד לבחינה, לא נשארת רק בבחינה הרוחנית, אלא היא יורדת גם לבחינה הגשמית. קצת, קצת נדבר על זה, מה הכוונה? בראייה שהם מקדשים את ארץ ישראל, הם מגלים במקומות הרוחניים של עם ישראל, של כולנו, את הגאולה. אבל עדיין יש גשמיות בעולם. בסוד ההליכה הם מגלים את אור הגאולה גם בסוד הגשמיות. זה יותר פירוש הדבר שבעצם פעולה רוחנית יותר גבוהה זה והיותר גבוהה זה ללכת בארץ. למה? כי בהליכה בארץ מגלים את תורו של משיח גם בבחינה של הגשמיות של העולם הזה. בסוד הראייה, בסוד הראייה מגלים בעולמות הרוחניים שלנו, במציאות הרוחנית שלנו, בתורה שלנו, בהשגה שלנו, מגלים את אורו של משיח. אבל עדיין אדם יכול להיות גשמי, עדיין הוא אוהב קצפת. כשהוא מתבודד הוא רואה את המשיח, הוא יוצא מההתבודדות אז הוא רץ לקנות איזה עוגת קצפת טובה. אבל ולא רואה קצף את הקדוש ברוך הוא. מבחינה, בסוד ההליכה זה לגלות את האור של הגאולה הן ברוחניות והן בגשמיות. לכן זה כפול, לכן זה צריך שתי פעולות. והפעולה אחת, הצדיק פועל את זה בסוד הראייה. שא עיניך, אומר לאברהם אבינו, שא עיניך הוראה, צפונה וימה, קדמה ותימנה, צפונה, נגבה, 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 נגבה וקדמה. אז הוא אומר לו, תראה, ולך יתהלך בארץ, כי לך ננה. ברוך הוא אומר, משה רבנו, אברהם אבינו התחיל את כל הפעולה הזאת בשורש מאוד מאוד גבוה, מאוד רוחני. עד עוד לא היה עם ישראל, כי רק ההתחלת ההתגלות, ההתנוצצות הראשונה של עם ישראל היה באברהם אבינו. אצל משה רבנו כבר יש את עם ישראל, כבר עם ישראל כבר קיבל את התורה. עכשיו משה רבנו אומר, מה שאברהם התחיל, הוא אומר, והתחנן אל השם בעת ההיא, תעזור לי לסיים את זה ולגמור את זה, ולהביא את הגאולה השלמה. לכן הוא מבקש ממנו באמת שני דברים, העברה נא את הירדן, אני אלך דלת אמות, הספיק למשה רבנו דלת אמות ללכת, ואראה, אני רוצה את שתי הפעולות האלה לעשות, אני רוצה לקדש את עם ישראל, את העולם, את ארץ ישראל, בשתי הפעולות האלה. מה הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו? ויתאבר בי השם למענכם. אתם עדיין לא הייתם ראויים, לא הייתם במדרגה שאתם יכולים לקבל את התיקון הזה. רב לך, אל תוסף עוד דבר אליי בדבר הזה. אבל מה כן? שימו לב, הקב"ה לא דוחה את משה רבנו לגמרי. מה אומר לו? עלה ראש הפסגה ושא עיניך, שא עיניך. לאן נסתכל? ימה וצפונה ותימנה ומזרחה. אלה, אברהם אבינו מתחיל צפונה וקדמה, נגבה, ות... נגבה וקדמה. שימו לב, פה הוא שינה את כל הסדר. ומה הוא אומר למשה רבנו? שא עיניך, אותו לשון אצל אברהם כמו שזה אברהם, אבל הוא אומר לו ימה, וצפונה ותימן ומזרחה. אם נבין למה הוא אומר לאברהם ככה, ולמה הוא אומר למשה ככה, אז אנחנו יודעים את כל סודות הקבלה. אחר כך, זה הכל, אנחנו רק צריכים ללמוד את זה. זה מספיק. בסדר. זה... הוא ראה בעיניך. הוא ראה בעיניך. עכשיו תשימו לב. תשימו לב. אומר לו ככה. אומר רק את זה ברוך הוא למשה רבנו. עלה ראש הפסגה ושא עיניך. ימונה י, ימה וצפונה ותימנה ומזרחה הוא אמר לו להסתכל עליו אמר לו נקרא את זה עוד פעם עלי ראש הפסגה ושא עיניך מה זה אומר מה זה שא עיניך? תסתכל נכון? מה הוא אומר לו פה? הוא ראה בעיניך עוד פעם חוזר בשביל מה הוא חוזר אלו עוד פעם הוא אומר לו ראה בעיניך אומר לו הקדוש ברוך הוא משה רבנו לך אני מרשה לעשות את האיחוד, ואת התיקון הגדול הזה בסוד הראייה אבל כי לא תעבור את הירדן הזה מה זה לא תעבור את הירדן הזה? אתה רוצה לעבור? את מה אתה רוצה לעבור? מה הוא רוצה לעבור, משה רבנו? את הירדן! מה זה לעבור? כי לא תעבור את הירדן. מה זה הירדן? <laughs> לא, אבל... מה זה... בפשטות, הפשט, מה זה הירדן? <laughs> נהר הירדן! משה רבנו היה ליד ים המלח. אתה צריך לדעת. לא משה רבנו היה רחוק 100 מטר מארץ ישראל. והוא ידע לשחות טוב. אם הקדוש ברוך הוא קופץ לירדן, הוא סוחר, הוא מגיע מיד לארץ ישראל. מה הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא? תעשה לי, יש גם יש מקומות שיש שם אבנים, אפשר ללכת על האבנים, אם לא רוצים להתרטב. עוברים את הירדן, זה ב, הכי רחוק זה 100 מטר, יש מקומות פחות מ-100 מטר. עובר את הירדן, אני לא יודע לדמות, אני חוזר, מה קרה? אף אחד לא ידע מזה בכלל. כי לא תעבור את הירדן הזה. למה? כי אם אתה תעבור ותיכנס לארץ, מה זה תעבור את הירדן? אתה תעביר את כל הירידות של עם ישראל עד סוף הדורות. <אנט yere> אני עדיין רוצה שיהיה ירידות לעם ישראל. עם ישראל עוד לא צריכים להתברר בסוד הבן מלך שצריך לרדת מהמלכות. עוד לא הגיע הזמן שנשמות ישראל לא יקבלו ירידות. לכן אני אתן לך לעשות את הפעולה הזאת ברוחניות. שא עיניך וראה בעיניך, תעשה את הייחוד הזה שזה נקרא סוד ארבע רוחות השמיים. תעשה את זה. בפשטות, בצורה הפשוטה ביותר. למה זה ארבע רוחות השמיים? למה זה ארבע רוחות? למה הוא צריך להסתכל ימה וקדמה, צפונה ותימן? מה הסיבה? בדרך אגב, בדרך אגב, משה רבנו היה מזרחית לארץ ישראל. אם הקדוש ברוך הוא אומר לו, שא עיניך כדי לראות את ארץ ישראל, משה רבנו, לאיזה צד הוא לא צריך להסתכל? מזרחה, הוא לא צריך להסתכל. מזרחה זה הודו. מה הוא צריך להסתכל על הודו? הוא לא הולך לקדש את הודו. אבל האמת היא שאולי כן, אולי זה אחד התירוצים. אבל בפשטות הוא לא הלך לקדש את הודו. שא עיניך וראה את הארץ, לא את ה لا, لا, אולי הוא יסתכל על גועל, זה אפשר לא יודע, <laughs> אתה, זה שלח לי שם איזה צוצות. אבל באמת, ארבע רוחות השמיים זה הסוד, זה כל הכיוונים לגלות, את מה לגלות? את הקדוש ברוך הוא בכל הכיוונים. זה באמת לא רק לראות את ארץ ישראל, זה מארץ ישראל לקדש את כל כדור הארץ. באמת זה כן לקדש את כל הארץ. לגלות איך שארבע רוחות, מי שנוסע לצפון, הוא רחוק מזה שנוסע לדרום. כי בצפון זה גבורות ובדרום זה חסדים, אז הגבורות רחוקות מהחסדים. אז לכן אדם שנוסע לרוסיה בצפון, מתרחק ממי שנוסע לדרום אפריקה בדרום. אבל, אבל כשהצדיק מסתכל לארבע רוחות השמיים, מה הוא מגלה? שהקדוש ברוך הוא נמצא בצפון כמו שהוא נמצא בדרום, כמו במזרח וכמו במקומו ערב. זה, זה הסוד, הה, זה סוד הייחוד של ארבע רוחות השמיים. לכן הקדוש ברוך הוא מקפיד להגיד, שא עיניך אורע את ארבע רוחות השמיים. אנחנו גם אנחנו עושים את האיחודים האלה אולי, אני לא יודע, אולי בכלום כבר הפסיקו אבל אני זוכר שאנחנו היינו ילדים היינו עושים את האיחוד הזה אתם יודעים מתי היינו עושים את האיחוד הזה? מישהו זוכר את הסביבון? אתם יודעים הסביבון המקורי היום יש כבר סביבונים תאילנדים זה עם הצבעים והצלילים זה לא הסביבונים לא אתם יודעים איך היה כתוב איך, איך היו הסביבונים המקוריים? נגש. אה? נגש. ארבע פינות ארבע פינות נגש בחוץ לארץ שזה שם התחילו הסיבובונים, אתם יודעים מה היה כתוב? נגש, נס גדול היה שם. אבל היה ארבע רוחות. עכשיו שימו לב, יש צ'ופצ'יק שעולה, נכון? ואנחנו מסובבים אותו. כשאתה מסובב אותו, אתה יכול להגיד שיש צד פה, צד פה, צד פה וצד פה, מה קורה? אתה הכל מסתובב. גם שימו כשאומרים שהוא מסתובב טוב, אתה גם לא רואה בעצם ארבע פינות. מה אתה רואה? מעגל, נכון? אתה פתאום רואה את זה מעגל. מה זה המעגל הזה? סוד המחול שהקדוש ברוך הוא עתיד לעשות לצדיקים, לעתיד לבוא, איך שהכל אה, מתאחד לאחדות אחת, איך כל ארבע הפינות אה, התאחדו לאחדות אחת. זה הכל סוד ארבע רוחות השמיים, סוד הסביבון. לכן, נס גדול היה שם, על הסיבונים, איך היה כתוב? רק את הראשי תיבות, נון גימל ה שין. אני לא יודע אם היום יש את הסיבונים האלה, אבל כשהייתי ילד קטן אז היה, אז אני זוכר. אז לא היה תאילנד, עוד לא היה תאילנד, סיבובים סינים היום, איזה... פרחים, <laughs> מוציאים אורות, זה לא, זה, זה לסיבות, <anthropology> הסיבונים האלה. הסיבונים המקוריים זה ארבע פינות, נס גדול היה שם. למה זה נס גדול היה שם? נג-הש. <Nag -hash> אני אעזור לכם, הגימטריה, כי רק בגלל שמאוחר, ככה צריך לעשות את הגימטריה, של נגש. אז טוב, לא נעשה את זה. לא, נעשה. מה זה נגש? נון, כמה זה נון? 358. מה זה הגימטריה? משיח או או, <חש> נחש כשאנחנו מסובבים אנחנו מבטלים את הנחש למשיח למה אנחנו מבטלים את הנחש למשיח? ברגע שמגלים הקו האמצעי זה סוד שם עקבה זה סוד הדעת שעולה עד למעלה למעלה עושה מגלה את האחדות ברגע שמתגלה האחדות הנחש מתבטל ונשאר רק משיח רק מתגלה, אורו של אור האחדות יורד ומתגלה בעולם זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו עלה ראש הפסגה ושא עיניך ימה וצפונה ותימנה, ותימנה ומזרחה תעשה את סוד הסביבון תעשה את האיחוד של הקדוש ברוך הוא איחוד קודשו אבריחו ושכינתה קודש אבריחו רייתא וישראל חדו תגלה השם אחד ושמו אחד בכל ארבע רוחות השמיים אבל אם משה רבנו היה הולך דלת אמות אז לא היה שום הסתרה בעולם משה רבנו פתח את הדרך שכל מי שירצה להתעורר יוכל להשיג את זה בתוכו אבל עדיין נשאר הגשמיות של העולם, עדיין נשארה. עדיין נשארה הגשמיות של העולם, עדיין נשארה, לכן יש הסתרה ויש ניסיונות. שזה מה שהקדוש ברוך הוא רצה, לכן הוא אומר לו, לא, רב לך, אז אתה לדבר אליי עוד בדבר הזה. אל תיכנס לארץ ישראל כדי לא לעשות את הייחוד הזה. כי אני רוצה עוד שעם ישראל יעבור את הירדן. אני רוצה שיעברו עוד ירידות, שיתנסו בניסיונות של העולם הזה ויצעקו אליי מה, מהירדן. הירדן יורד למטה, מהכנרת לים המלח. מתי שהוא יהיה, יש מקומות שפתאום בחורף הוא זורם חזק, זה הזרימות החזקות שלנו למטה, במפה זה מלמעלה למטה, מצפון לדרום, זה כל סוד הירידות שלנו, זה בסוד הירדן. אז כשיורדים למטה, מה אני רוצה? שעוד יצעקו אליי, אתה תעבור את הירדן, אתה תעביר את הירדן, תעביר את כל הירידות מן העולם. לכן אני לא רוצה. אבל, שימו לב, משה רבנו, אסור היה לו ללכת, עוד לא הגיע הזמן. אבל מי הלך את הדלת דמות האלה? רבנו הלך את הדלת דמות האלה. רבנו הלך את הדלת דמות, לכן רבנו הגיע לחיפה, הלך דלת דמות והוא אמר למשמש שלו, היה איתו משמש, מה הוא אמר לו? פעלתי כל מה שרציתי אפשר לחזור בחזרה. המשמש שאומר מה, כמעט מתנו בדרך מהפעם, עכשיו אתה רוצה, הגענו לארץ, לחזור? אני, אני רוצה לראות את הפרחים, אני רוצה להיות אצל רבי שירון בר יוחאי, להיות אצל רבי נוהרי, בצפת, קברות צדיקים, בטבריה. רבנו לא היה מתעקש על שום דבר, אז הוא אמר לו הוא ביקש ממנו את זה, אמר לו בסדר, אתה רוצה נטייל, בוא נטייל קצת בארץ, אין בעיה, אתה רוצה לטייל בארץ, נטייל בארץ. כשרבנו הגיע, כשרבנו הגיע לטבריה, היה, הגיע לרבנו איזה צדיק מאוד גדול, לרבנו, זה לא כתוב השם שלו, והפציר מאוד ברבנו, ואמר לרבנו, אני יודע שאתה הגעת לארץ ישראל, אתה פעלת פעולות והשגת השגות, שאף אחד לא השיג, תגלה לי את זה. אז רבנו אמר לו, אין לי רשות לגלות לך. משמיים לא מרשים לי לגלות לך. אבל הצדיק מאוד התעקש. רבנו אמר לו, משמיים אין לי רשות. רבנו מאוד מאוד התעקש, הצדיק מאוד מאוד התעקש, ורבנו דרכו הייתה, שאם מפצירים בו, הוא לא, לא מתנגד. אף על פי שרבנו ידע שאסור לו לגלות את זה, וכיוון שהוא הפציר בו מאוד, רבנו התחיל לדבר. התחיל לדבר. רק אמר כמה מילים, ומה קרה לרבנו? פתאום יצא לו המון דם מהפה. אותו צדיק ראה את זה, הוא מאוד נבהל. הוא אמר, הוא ביקש סליחה מחילה מרבנו, אמר, נכנסתי למקום שאסור לי להיכנס, הוא ביקש סליחה. אבל באמת, הצדיק הזה עשה לנו טובה גדולה מאוד. אתם יודעים למה? כי מה הוא אמר לו? מה, מה, מה רבנו הספיק להגיד לפני שהתחיל לצאת לו דם? הוא רק אמר לו, סוד ארבע רוחות השמיים, אתה יודע? וזהו, לא אמר יותר שום דבר. מכאן אנחנו רואים שכל הכניסה של רבנו לארץ ישראל, לד' אמות, מה זה התגלה לרבנו שמה? מה הוא פעל שמה? סוד ארבע רוחות השמיים. זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו. שא עיניך ימה וצפונה תימנה וקדמה, תפעל בראייה. מדוע תראה בראייה? כי עוד לא הגיע הזמן ללכת בארץ. אז משה רבנו, הנשמה שלו שאלה, אז מה יהיה? אמר לו, עלה ראש הפסגה. שמה, שא עיניך צפונה וימה קדמה ותימנה. מה זה ראש הפסגה? הפסגה. זה של הרב ברלנד שליטה. הפסגה, מה זה? גימטריה בדיוק מ-48. עלה לראש של רבי נחמן, אל תדאג. אתה והוא ביחד יפעלו את הפעולה הזאת. כשרבנו נכנס לארץ, הוא ידע את הסוד הזה. אבל רבנו ידע את הסוד הזה באופן כזה, שרבנו אמר, אמר, בחיי מורה, רבנו אמר לשון כזאתי: אני סוד, וגם כשאני מגלה אותו, אני נשאר סוד. וזה סוד הגאולה. כי אם רבנו לא ידע לגלות סוד ולה... ולהישאר סוד, הוא לא היה יכול להיכנס לארץ. כי כשרבנו נכנס לארץ הוא פעל את כל הייחודים האלה, את כל התיקונים האלה רבנו פעל, את כל הגאולה הוא פעל. זה הסוד שרבנו פעל. רבנו אמר אני אגלה את הסוד הזה, כל פעם אני מגלה אותו אבל אני ישר, נשאר עדיין סוד. כי אם הוא לא היה יכול להשאיר את זה בתור סוד הוא לא היה יכול להיכנס לארץ כי הייתה מגיעה כבר הגאולה. אז הוא גילה את הגאולה לעצמו והוא מגלה לנו את הגאולה והוא משאיר את זה בתור סוד. כדי שתישאר הבחירה, שהירדן עדיין יישאר, שנהר הירדן יישאר. אז לכן, לכן, אומר, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, עלי ראש הפסגה, תגיד הרי אני מקשר את עצמי. שימו לב, זה לא פעם ראשונה שהוא מתקשר עם רבנו, משה רבנו. שאמר, אם תישא לך טעתם, ואם אין מכן נינה מספרך. זה ידוע, זה ידוע. ואם אין מכן נינה, מהמילה נא ללכת אחורנית, כי זה... אז עדיין היה האחוריים של רבנו, כמו שרבי יהודה הנשיא אומר, אני ישבתי מאחורי רב, רבי מאיר, ככה רבי יהודה הנשיא אומר, שיש זה דבר שנקרא בסוד האחוריים, אז לכן רק האחוריים של רבנו התגלו, ואם תישא חטאתם, אם תישא חטאתם, זכר חטא העגל, ואם אין, מחני נא מספרך אשר כתבת, מחני נא מספרך, מחני נא מספרך אשר, מחני, מכן... ואם אין, מחני נא. זהו, זה המילים זה שאנחנו צריכים. ואם אין מכן נינה, מהמילה נא? ללכת אות-אות אחורנית. בסוד האחוריים של רבנו. ללכת אות-אות אחורנית, מה כתוב שם? לא, בלי דילוג, בלי אה, זה לעשות... מסודר. מה? אני נחמן. והראשי תיבות מכן נינה מספריך, ואם אין מכן נינה מספריך, מה הראשי תיבות? מאומן. זה פלא גדול, זה באמת פלא גדול הדבר הזה. אני נחמן מאומל, כתוב בתפילה של משה רבנו, אחרי חטא העגל. כי צריך, משה רבנו היה צריך את רבנו ביחד. אז אמר לו, אתה זוכר את הצדיק הזה שעזר לך עם חטא העגל? על אל הראש שלו, על אל המוחין שלו, תפעלו ביחד את סוד הראייה, ועוד שלושת אלפים שנה הוא ייכנס לארץ. ואז הוא ילך את הדלת הדל דמות. בזה, בזה התיישב ה... הדבר הזה. אז זה, רבנו מגלה לנו את סוד הגאולה ומיד מסתיר לנו את זה כדי שישאר הבחירה הוא נותן לנו את הדעת את הבירורים לעבור עכשיו שימו לב עיקר מה שרבנו מלמד אותנו ונותן לנו דעת העיקר העיקר מה זה שימו לב רבנו נותן לנו דעת דעת נכונה איך להסתכל על הדברים נכון זה דעת נכונה איך להסתכל על הדברים לפני שנה שעברה מישהו שאל אותי, אמר לי, תראה, על מה אני בעיקר אתפלל בראש השנה באומן? זו פעם ראשונה שהוא נסע. אמרתי לו, העיקר זה תתפלל. אמרתי לו, תדע לך, אתה, אתה לא מכיר את אומן, אז אני אסביר לך. אומן זה למעשה מכון וחנות אופטיקה הכי גדולה בעולם. אנחנו נוסע, נוסעים לאופטיקאי בעצם, לאופטימטריסט, יש שם האופטיקאי הכי הכי טוב בעולם, הוא יודע לתאב את המשקפיים הכי טובות. כל מה שאנחנו עושים לאומן זה רק בשביל לקבל משקפיים נכונות, איך להסתכל על החיים. על עצמנו, על, על האחרים, על החיים, על הקדוש ברוך הוא. לכן אופ, אומן זה למעשה מכון וחנות אופטיקה הכי גדולה וטובה בעולם. אין אופטיקאי כמו באומן, צריך לדעת. רבנו זה אופטיקאי מס, מספר אחד בעולם. שימה, לא, כי הוא, הוא יודע להסתכל צפונה וימה, כי אין מה ותימנה, שא עיניך. הוא יודע לתקן את סוד העיניים. העיניים זה נקרא סוד הדעת. כי אדם, כשהוא מסתכל, הוא שופט. ככה זה, אנחנו, ככה הקדוש ברוך הוא בנה אותם. ברא אותנו, אז אנחנו שופטים, והמשפט והראייה זה נקרא סוד הדעת. איך אדם מסתכל על העולם, זה נקרא, זה נקרא סוד הדעת. רבנו גילה את הסוד הדעת של הגאולה, אבל כל פעם הוא מגלה לנו טיפה, עוד טיפה. כל יום רבנו מגלה לנו עוד טפח, עוד, עוד איזה, פותח לנו עוד פתח איך להסתכל נכון, נכון על הדברים, וזה נקרא, המקובלים קוראים לזה סוד עליית הדעת, עליות הדעת. עליות הדעת זה שאנחנו מקבלים דעת יותר נכונה, פשטות. אתמול מישהו דיבר אליי לא יפה, אני, הוא ברח, אבל אם הוא לא היה בורח, אני כבר עשיתי לשם איכות קודש בריח ושחינתא, אני מכוון לקיים בו ארבע מיטות בדי לפי שיטת דש. היה לי, רציתי להוריד לו את הראש, הוא ברח, לא, זה, לכן לא ראיתי לו את הראש, לא בגלל שזה. אני הבנתי, הדעת שלי, אמרה לי, על מצב כזה, צריך להוריד לבן אדם את הראש, מה זה, איזה... אדם אנסה לאומה, נתקרב קצת לרבנו, רבנו גילה לו, תרחם עליו, תסלח לו. הבן אומר, במקום ששם אתה כועס, שם תרחם, מסכן שהוא מסתנהג ככה. זה נקרא עליות הדעת, שהדעת משתנה, שהדעת משתנה. כל סוד הגאולה הזה תלוי, יש, יש זה נקרא דרך מרכזית, זה סוד קו האמצע, סוד קו האמצע, יש, יש עמוד אור, כתוב בספר הקדושים שיש עמוד אור. מהעולם שלנו לגן עדן התחתון, מגן עדן התחתון לגן עדן העליון והנשמות עולות בקו הזה, בעמוד אור הזה נכנסות את האור הזה ועולים למעלה ופתאום יוצאים בעולם אחר לגמרי זה פלא, זה מעלית כזאת פלאית זה נקרא עמוד הדאמצעיתא והעמוד הדאמצעיתא זה סוד הדעת סוד הדעת שעולה, שעולה למעלה הצדיק גילה את סוד הדעת בדרך אגב אחרי שאמרתי לו חלוט אופטיקה אמרתי תראה אולי הגזמתי אולי אמרתי משהו לא בסדר וזה, אבל לשמחתי משמיים הוכיחו נתנו לי ראייה שזה היה בסדר למה? הגעתי שנה שעברה לאומן אז זה פעם ראשונה שראיתי שלט ענק אופטיקה, אופטיקה אומן אמרתי משמיים זה סיבה פה זה הכל אופטיקה זה היה סיבה משמיים לדבר הזה אז זה סוד הדעת זה, זה סוד הדעת שעולים למעלה עולים למעלה. מתי אנחנו, איזה מצווה יש לנו שאנחנו עולים למעלה? לוקחים את העמוד דאמצעיתא ומעלים אותו למעלה. מה? לולב. זה סוד הלולב. הלולב, הלולב הוא עולה למעלה בדעת. מעלים אותו לדעת תחתון, דעת עליון, זה נקרא לגולגלתא דאריך, מעלים את זה עד אין סוף. זה, זה פעילי פלאות מה שעושים עם, ה, עם הלולב. זה נקרא סוד העמודה דאמצעיתא. השם הקדוש של העמוד דאמצעיתא, אתם יודעים מה זה השם הקדוש של העמודה דאמצעיתא? א' ו' זה מה שאמרנו קודם בעת ההיא לכן משה רבנו התחיל לגלות את זה בסוד הראייה עדיין לא בסוד ההליכה אלא בסוד הראייה לכן בתורה כתוב א' ו' ה' אבל בגלל שעוד לא גילה את זה בסוד ההליכה אנחנו לא אומרים ההוא אלא אנחנו אומרים ההיא כי עדיין כרגע מה שמאיר בעולם זה שם אקיה e -E". זה א' י' א' כמו שכתוב ההיא אבל רבנו כבר התחיל לגלות את א' ה' ו' ה', את הסוד של השם, של השם של הדת, וזה נקרא סוד עליות הדת. בפשטות, מי שהתבלבל קצת, אז בצורה הכי הכי פשוטה זה פשוט להסתכל טוב על העולם. זה מה שהבנון נובד עכשיו. <תראות> הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.